אנחנו לא יכולים להפריד בין ניתוח ההיסטורי שהביא את יהודי איראן בעודם במשך 1400 שנה תחת שלטון האסלאמי, להוציא את התקופה הפהלווית שהיה תקופת השגשוג הכלכלי, חברתי, מדעי ותרבותי של יהודי איראן במשך 57 שנים, לעומת הקאג'רים, תקופה קאג'רית, לעומת כל מה שהיה שם, זה כשאנחנו בוחנים אותו מנקודת מבט של רדיפויות והפוגרומים שהיו אפילו למשל בתבריז, 5,000 יהודים שם נטבחו למוות, ובמשהד 1839 אכן הוכרחו לקבל את איסלאם בעל כורחן, על אף שהם שמרו על יהדותם כאנוסים. אנחנו פוגשים את היופי של הישרדות של היהודים על אף הפוגרומים, על אף בעצם שלטון האסלאמי, שהתקנות של עומר שראו אותם כבעצם אזרחים מדרגה שנייה, בכך שהם בתקופת הפהלווית הם מנסים לצאת מהשעבוד הזאת, לשגשג, לצאת לחוץ לארץ, ללמוד, ובתי ספר של איתהרד, איתהרד, ואליאנס נפתחים שמכשירים את אותם ילדים, לעומת המערכת החינוך של מקטב, של דוקטור אברהם כהן, עשה מחקרים בנידון גם כן על יהודי קרמנשה. אתה מגלה דבר חשוב ביותר בכך שהם בכושר הישרדות שלהם, על אף כל הקשיים הכלכליים, חברתיים, אזרחים מדרגה שנייה, זה שדיכוי שהיו, מהומות שהיו כנגדם, אסלום וכל הדברים, הם מחזיקים מעמד, ובכל זאת אחרי מהפכה האסלאמית הם מעדיפים חלקם להישאר שם ולא לגלות למקומות אחרים, שמעט ביותר, אולי 30,000 הגיעו לארץ, לעומת למשל 100,000, 120,000, רובם העדיפו ללכת ולהמשיך את השגשוג ופריחה הכלכלית שהם זכו והם נהנו בתקופת מוחמד רזא שאה פהלוי, להמשיך את זה בארצות הברית. דבר נוסף, המערכת החינוך שהיה קודם לכן, שהם הצליחו מהמקטאפ לצאת לבתי ספר של אליאנס, גנג'ה דרנש, קורוש, שהיו מודרניים ביותר, ולהעמיד תלמידים ולהעמיד ולקדם את ההשכלה ונאורות באותה התקופה, אנחנו מגלים את ההנהגה וארגון הקהילה שהייתה אומנם פטריארכלית, ללא ארגון גג מרכזי שיעמוד מעל הקהילות ויתווך דרך הציבור. זה גם אולי נובע במידת מה, בגלל החברה האזרחית באיראן שהייתה בהתהוותה, וכל דבר שהיה רחוק מעיניים הפקוחות של שינבט האיראני סבק, שהיה בעידודו וחיזוקו של שינבט הישראלי ב-1953, אחרי ששאה חוזר לשלטון, לתפוס את השלטון ביתר חוזקה. בתוך הקהילות האלה אנחנו מגלים את ארגונים וחברה אזרחית חלשה, וגם הקהילות האיראניות שהן מבחינה טופוגרפית היו מפוזרים ממש בכל אחד מערי שדה, מנסים להתגבש תחת קורת גג אחת ולהתמודד עם מה שנקרא תקופת המשבר של המהפכה, ובכך אנחנו מגלים
את חכם ידידיהו ובנו שאכן יוצאים לחוץ לארץ ולהנהיג את הקהילה בארצות הברית, והחם אוריאל, החם ברוך, ואת אנשים באנג'ומני קלימיאן, אנשים כמו מוריס אמות המת, וכל אלה אכן נשארים כציר בפרלמנט האיראני בכדי להנהיג את הציבור דרך הקהילה היהודית שם במקום. אבל מה ההשלכות של הדבר הזה שאותם אלה שהלכו לארצות הברית לאן אלה שבאו לארץ לבין אלו שנשארו באיראן? שיחה נפרדת.